In het de recording. Fuck off, dat is echt niet. I am Batman. I'm Batman. We zijn af nu als je loopt. Nou, wij zo's nu voor, oké. I'm Batman. Oké. This is my bike. אלת אפריע לי לצלם את האופנוע של בטמן, אחי. יש אותה עם ספוילר. אחי, איזה יופי של מכונה, איזה יופי. אלוהים ישמור. אחי, תראה איזה צמיג. איזה יופי. אחי, זה מעוצב כל כך יפה. זה מטורף, מה זה? אחי, זה אופנוע של בטמן. אני עופר ואני מתרגש. אתה לא שואל, תרגש. תראה איזה ג'אנט, אחי, תראה איזה... אחי, תראה איזה דיסק קדמי. אתה לא תוכל גם ככה לראות את זה. ששש, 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 ששש,